כשאנחנו רוצים לחשוב על השורשים הפילוסופיים של הימין בישראל היום ושל השמאל בישראל היום, אני רוצה רגע לדבר על מה שמכשיל את השיחה שלנו, את השיחה הפילוסופית שלנו על ימין ועל שמאל בישראל. ואולי הדבר שמכשיל את השיחה שלנו ויוצר חיץ בינינו לבין האידאות הללו והמורכבות הפילוסופית שלהם, זה האידיאליזם שלנו. אני רוצה רגע להגדיר מהו אידיאליזם. ואני רוצה לדבר גם באופן ביקורתי על אידיאליזם. אידיאליזם זה תמונת הראי של מטריאליזם. מה זה מטריאליזם? יש הרבה הגדרות, אני רוצה לתת הגדרה, אני רוצה לתת מחשבה אחת על מטריאליזם. מטריאליזם זה כשבני אדם מפתחים מערכת יחסים רגשית עמוקה מדי עם הדברים שבבעלותם. יצא למישהו מכם לראות את הסרט Fight Club, מועדון קרב? כן, מי לא ראה את הסרט Fight Club? בסדר, מי שלא ראה, אני לא יערוס את הסוף של הסרט. רק אומר שיש שם הרגע שבו ברד פיט אומר למישהו אחר, מישהו אחר לגמרי, ואומר לו משפט הבא: You are not the things you own. You are not the things you own. שהשפט הזה מהדד, מי שמכיר אסכולת פרנקפורט, את אחד הביקורות העמוקות על הקפיטליזם הצרכני, שאנשים מזדהים עם הדברים שבבעליתם. החפצים שלי, הרכוש שלי, הם נהיים הרבה יותר מרכוש שהוא שלי, הוא נהיה באיזשהו מובן חלק ממי שאני. אדם שמזדהה עם רכוש שלו, יש כמה גברים כאלה שמפתחים מערכת יחסים כזאת עם הרכב שלהם. ומי שמזדהה עם הרכב שלו, מי שממש אוהב את הרכב שלו, מי שהרכב שלו הופך להיות, הוא לא רק משהו שבבעלותו, אלא הופך להיות באיזשהו מובן חלק ממי שהוא, זה בן אדם שנורא קל לשרוט אותו. כי כדי לשרוט אותו, אני לא צריך לשרוט אותו, מה אני צריך לעשות? מספיק מפתח, מספיק אתה קצת ארס. מפתח קטן, אתה יכול לשרוט לו את הנשמה אם אתה רק שרוט לו את ה... שאני ארס, תודה. מפתח, כן. עכשיו, מה זה אידיאליזם? אידיאליזם זה תופעה שמתרחשת, יש הרבה הגדרות אידיאליזם. מה שאני אשתמש כאן, זה כשאנחנו, נטייה שיש לנו, לפתח מערכת יחסים אינטימית מדי עם האידאות שלנו. ברגע שרעיונות שלנו הן לא רעיונות שלנו, אלא הן חלק ממי שאנחנו, הן נספגים בזהות שלנו, אז אנחנו אידיאליסטים. עכשיו, ברגע שאידאה מסוימת, זו מחשבה שיש לי, אלא היא נהיית חלק ממי שאני, עכשיו אני בבעיה, למה? כי אם מישהו עכשיו מערער על הרעיון הזה, הוא לא מערער על הרעיון הזה, על מה הוא מערער? על מי שאני, על הזהות שלי. האם בתנאים כאלו יש לי סיכוי להקשיב למישהו שחולק על הרעיון שלי? אני אתן רגע דוגמה, נניח, זה עובד הסיפור הזה? נניח שאני סבור שלישראל אין עתיד אם נשאר בשטחים. ואני מאמין שהמהרות של השטחים משחיתה אותנו, איום דמוגרפי, דיפלומטי, מוסרי. מה זה שטחים? אני אתן דוגמה רגע. ואני אחר כך, זה דעה שיש לי. זה דעה שיש לי, אנחנו צריכים לצאת מהשטחים. זה דעה שיש לי. מתי הדעה הזאת מפסיקה להיות דעה שיש לי ומתחילה להיות חלק מהזהות שלי? מתי שהדעה הזאת, מתי שאני מתחיל להזדהות כשמאלני? זה הרגע שבו הדעה הזאת, זה גם יכול תפוך. אני אומר לך, אני בעד שהנוכחות הישראלית בשטחים היא נוכחות הלכתי לגורש. מה? הלכתי לגורש. ואז, כן, ואני חושב, עכשיו זה לא סתם יש לי דעה שאנחנו חייבים להיות שם, זה לא סתם דעה שיש לי, זה נהיה חלק ממי שאני, אני אומר, זה חלק, עכשיו ברגע שהדעה היא לא דעה שיש לי, היא נהיית חלק אורגני ממי שאני, אם אתה מערער על הדעה שלי, אתה כבר לא מערער על דעה שלי, אתה מערער על מי, אתה מטלטל את מי שאני, ובתנאים כאלה אנחנו לא יכולים להקשיב אחד לשני.
בתנאים כללו, כאלו, ההקשבה קורסת. זה לא ווליום גבוה מדי, זה בסדר? אני מרגיש כזה אידיאליסט כזה. עכשיו, בתנאים כאלה, ההקשבה קורסת. כי בתנאים כאלה, ברגע שהרעיונות שלי, וזה יכול להיות על מעמד האישה או על איכות הסביבה, ברגע שרעיון הוא לא רק רעיון שלי, אלא הוא חלק מהזהות שלי, הוא נהיה חלק עם מי שאני, ובנייתי מערכת יחסים אינטימית מדי עם הרעיונות שלי, מאותו רגע אני מפסיק להקשיב. ואיך אני מתנהל בזירת הרעיונות אחרי שעברתי, ברגע שרעיון הספגו בזהות שלי, מה קורה לי עכשיו? אני מרגיש שכל מי שחולק עליי, אני מפסיק לזהות אותו כטועה. ואני מתחיל לזהות אותו כחוטא. ברגע שמי שחולק עליי הוא לא... מחלוקת פוריה מתרחשת בין אנשים טועים. אני חושב שאתה טועה. אתה חושב שאני טועה, ואנשים טועים ומעלים מחלוקת. אבל אם אני חושב שאתה לא טועה, אלא אתה חוטא בגלל שאתה מעיז לחשוב כך וכך, באותו רגע אני לא בדיוק מנהל מחלוקת איתך, כי אם אתה טועה, אם אתה חוטא ולא טועה, אז מה אני צריך לעשות? אני צריך להיאבק בך, אני צריך לעשות כל מיני דברים, אבל אני כבר לא... וכאן אני רוצה, לפני שאנחנו מגיעים, עכשיו... כשאנחנו ימין ושמאל, מבין כל האידאות הישראליות, זה הרעיונות שלנו ביחס לגבול המזרחי של מדינת ישראל. זה הרעיונות שעבור כל כך הרבה ישראלים, הרעיונות הללו נספגו בזהות שלנו. וזו הסיבה שאנחנו מגיעים לימין ושמאל, חברה ישראלית לא מנהלת שיחה, היא לא מנהלת דיאלוג, היא מנהלת מונולוגים סימולטניים. מונולוגים סימולטניים נראים כמו דיאלוג, כי כל אחד מדבר, אבל זה מונולוגים סימולטניים, כי כל אחד משמיע, ואף אחד לא שומע, לפני שאני אתקרב לצורה להגדיר מה זה לשמוע, מה זה להקשיב. יש גמרא במסכת העירובין, שמביאה ברייתא מאוד יפה, מאוד מפורסמת, שלוש שנים נחלקו בית שמאי ובית הלל. הללו אומרים ההלכה כמותינו, הללו אומרים הלכה כמותינו. על מה אנחנו אומרים בבית שמאי ובית הלל? על איזה הלכה? על איזה הלכה? הלכה כמותינו, זה המחלוקת על הכל. אם תרצו, כן, טוב, זה צבל מילים שיהיה קשה להגיד עליהם. כן, לא התכוונתי בהובן של... הלכה זה מלשון להתהלך, נכון? בית שמאי אומרים, הלכה כמותינו, תלכו בדרך שלנו. בית הלל אומרים, הלכה כמותינו, תלכו בדרך שלנו. שלוש שנים נחלקו, באיזה דרך הולכים. הללו אומרים, הלכה כמותינו. הללו אומרים, הלכה כמותינו. כעבור שלוש שנים יוצאת בת קול. מה זה בת קול? Daughter of voice. הבת של הקול. כנראה סוג של הד של התגלות. יש הד של התגלות בבית המדרש, יצאה בת קול ואמרה, אלו ואלו דברי אלוהים חיים הם, וההלכה כבית הלל. אז שניכם צדקים, אבל הולכים אחרי בית הלל. אז כמובן אתם צחקתם, אז לא צחקתם, כי מה, כי אם אלו ואלו דברי אלוהים חיים, אז למה ההלכה כבית הלל? והברייתא מביאה הסבר, שני הסברים, אני רוצה להשתמש בהסבר השני. הלכה כבית הלל, אומרים ככה, למה? משום שהיו משמורים דברי בית שמאי בכלל דבריהם, ולא עוד, אלא שמקדימים דברי בית שמאי ודבריהם. לכן הלכה כבית הלל. אני אסביר, הלכה כבית הלל, כששמים מדברים, הם מצטטים את בית שמאי. לכן הלכה כמותה. בבית המדרש של בית שמאי, היו משמעים איזה רעיונות? של בית שמאי, את התיאוריות של בית שמאי. רק את של בית שמאי. הבית מדרש של בית שמאי, הבית מדרש דוגמטי. בבית מדרש של בית הלל, היו משמיעים גם את בית שמאי וגם את בית הלל. ואגב, אני קורא, ולא עוד שמקדימים דברי בית שמאי לדבריהם, אני קורא את זה משהו כשהם לימדו את בית שמאי, הם נתנו את ה-best argument. ויש עדויות תלמידיות לכך שיצאו תלמידי שמאי מתוך בית מדרש של בית הלל, כמו רבי אליעזר בן הרקנוס. במילים אחרות, למה הלכה כמו בית הלל? הלכה כמו בית הלל לא כי הם צודקים יותר, הם לא. אלו ואלו דברי אלוהים חיים.
הלכה כבית הלל, כי הם מקשיבים יותר. לכן הלכה כמותם. אני רוצה לחשוב על היכולת להקשיב כתנאי לדבר הבלתי אפשרי שאני רוצה לנסות לעשות הערב. אני לא זוכר כמה פעמים, פשוט שכחתי, אבל הסוף נספר ונחקר ונבדק. במסגרת הדיונים בתלמוד יצא יותר מכמה פעמים, שבאמצע שיחה, באמצע מחלוקת, בין בית שמאי לבית הלל, בית הלל התחרטו וקיבלו את דעת בית שמאי. כמה פעמים זה קרה לבית שמאי? זה לא קרה להם. מה זה אומר שבית הלל התחרטו באמצע, מצאו את העמדות שלהם וקיבלו את דעת בית שמאי? מה זה אומר עליהם? מה זה אומר עליהם? אני חושב שזה אומר שכשאמרתי מקודם שההלכה כמותם כי הם הקשיבו, אז זהו, נראה שזה מה שזה אומר. שהם באמת הקשיבו. אתם מכירים את אלה שמעבדים כש... ובאמת רק מחכים לטוב שם לדבר? אשתי טוב, אני מכירה אחד כזה מקרוב. היא אומרת לי, כשאתה מענה, אני יודעת שאתה כבר מקשיב. עכשיו... אני שכחתי שזה מצולם, אני... ידעתי שאני הייתי חסקי בעסקה הזאת את חוותה. אחר כך, את כל... כל מה שיוצא לא מוצלח, אני מצפה שלא תעשה לי... אנחנו נראה. כן. אני רוצה רגע להגדיר הקשבה. איך אני יודע שבאמת הקשיבו? כי באיזשהו שלב הם התחרטו וקיבלו את בית שמאי. לא רוב הפעמים, חלק מהפעמים. זה להגדיר הקשבה. הקשבה זה כשאני נכנס לשיחה שבה אני מעמיד את הדעות שלי בסכנה. אם אני נכנס לשיחה שבה אין סיכוי שאני אצא ממנה אחר משנכנסתי אליה, זה לא היה דיאלוג, זה היה מונולוג עם סימולטני. הקשבה זה להעמיד את הדעות שלי בסכנה. אני רוצה גם לנסח את עמדת הלל. הלל אומרים מצד, הם לא, תראו, בית שמאי הם דוגמטים. אבל בית הלל, שהם מקשיבים, הפרדוקס הוא שההלכה כמותם לא כי הם תמיד צדקים. למה ההלכה כמותם? כי הם מעיזים לא להיות תמיד צדקים. לכן ההלכה כמותם, זה הגדלות של מסורת התלמודית. בית שמאי הם דוגמטיים, לכן אין הלכה כמותם. אבל בית הלל, איזה מין הקשבה יש להם? זה לא שהם... יש את הז'אנר שמקשיב, אין לי דעות, אז אני פתוח להכל. זה לא בית הלל, שימו לב. מה העמדה הבסיסית של בית הלל? ההלכה כמותנו. ועל אף שיש להם דעות, הם עדיין פתוחים לדעות של אחר. זאת אומרת, זה לא העמדה הדוגמטית של בית שמאי, יש לנו דעות, ואנחנו נקשרנו להם כל כך חזק, שאנחנו לעולם לא נוותר עליהם. וזה גם לא עמדה, מאוד עמדה פוסט-מודרנית, שאני מקשיב לך כי אני דעות משל עצמי. אלא עמדה של הלל, יש לי דעות, אבל לא נעול בתוכם. אני עדיין יכול להקשיב. אני חושב שאנחנו נכנסים לשיחה, בישראל אפשר לדבר על הרבה דברים. כי הרבה מאוד רעיונות, יש לנו, הם לא מסתגרו בזהות שלנו. שאלות של דת ומדינה, אפשר לדבר. איכות הסביבה, אין בעיה. כלכלה וחברה, אפשר להסתדר. ימין ושמאל, זה הרגע שבו אם אתה אומר משהו שאני חולק עליו, אז אני מבין שאתה לא חולק על רעיון שלי, אני מבין שאתה מערב את מי שאני. אני מזהה את מי שתומך בנסיגה מהשטחים, הוא לא סתם טועה. זו עמדה מזעזעת. אני תומך את מי שרוצה להישאר מהשטחים. אני רוצה, אלו פתאום כאן הדיציבלים עולו. זה הרגע, בזירה הזאת של ימין ושמאל. ימין ושמאל במובן הישראלי של ימין ושמאל. המחלוקת על הגבול המזרחים של מדינת ישראל, זה נושא שמכיוון שבכל המחנות, בכל הקצוות, הרעיונות ביחס לבעיה הזאת, נספגו בתוך הזהות שלנו, זה שיחה שאנחנו לא מנהלים. זו זירה שבה דעות מושמעות, אבל אף פעם לא מושמעות. זו זירה, כפי שניסח זאת מרטין בובר, דיבר על הדעות הקדומות של נוער, הוא אומר, יש בעיה עם ילדים בני 16, הם מתלהבים יותר מדי. אז כשאתה מבטא דעה בהתלהבות, כשאתה בן 16, יש בעיה. ביטאת את ההתלהבות, ועכשיו כל החיים אתה צריך לעשות,
אתה צריך עכשיו להתבצר, להתגונן, לגונן עליה. כל החיים אתה נכנס להקשבה מהסוג הבא. כששומע מישהו שאומר מה שאתה אומר לחושב, הוא נורא חכה. יש לי הגדרה לגאונות. כששומע מישהו אומר את מה שאתה אומר לחושב, רק יותר טוב ממך, הוא גאון. מדהים. אבל אם מישהו אומר משהו שאתה יכול, בתחומים, בעיקר בתחומים הרגישים, תחומים שנספגו בזהות שלנו, מישהו אומר משהו שהוא שונה ממך, אתה תמיד רגיש מאוד לכשלים הלוגיים, למעידות, הוא טעה באיזו עובדה, אנחנו ערניים הרבה יותר מתמיד. זאת אומרת, מה הקנה מידה שבאמת אתה מודד את מה שאני שומע? הדעה שכבר יש לי. אם זה הולם מה שיש לי, זה טוב, אם זה לא, זה לא טוב. וכשהדעות שכבר יש לי, מקנה מידה שבדרכם אני מודד ושומע את מה שמשמעים לי, זה אומר שאני לא, זה אומר שאני לא מקשיב. זאת אומרת, אני כן מקשיב. למי אני מקשיב? לעצמי, אני נעון בעצמי. הבעיה היא שזה אומר שאתה תהיה, כנראה תהיה כל החיים שלך עם דעות שהיה לך בגיל 16. אז אומר מרטין בובר, ברגע מאוד מושחז, אומר יוצא שאתה בענה מבוגר בן 38, מציית לילד בן 16. לאיזה ילד? למי שאתה היית כשאתה בן 16. אני אומר את כל זה, אני יודע שזו הקדמה ארוכה. ועכשיו מה שאני רוצה לעשות הערב, וכבר כמעט נגמר לי הזמן, אז זו פעם אחרת, סתם. אבל מה שאני רוצה לעשות הערב, זה משהו בלתי אפשרי. אני רוצה לבחון מחדש, אני רוצה להתייחס באופן ביקורתי לימין ושמאל, והצורה שבה אני רוצה לעשות את זה איתכם, כדבר על השורשים הפילוסופיים של ימין ושמאל, אני רוצה לבקש מכם, בבקשה שאתם לא תסכימו לה בחיים, אתם רק תגידו שאתם תסכימו ותרוך, אבל רגע, לרגע אחד, לנתק מגע רגשי ביניכם לבין הדעות שלכם. ויפאסנה במובן האינטלקטואלי. אתם מסוגלים לעשות את זה? כן, מה בנו? מה הבעיה? אבל רק עדיף לסבור לנו רב, מה הבעיה? עכשיו, מישהו כבר עשה ויפאסנה כאן? אוקיי. ויפאסנה זו חוויה שלא הצלחתי לעשות. זו חוויה שאתה אמור להביא אתך למצב שבו אתה מתבונן בין השאר, תגידו אחד אם אני נעשה את זה נכון, אתה מתבונן ברגשות שמופיעים לך, אבל אתה מצליח לא להזדהות איתם. נניח, אתה מרגיש כעס, אבל אתה לא אומר אני כועס, אלא פשוט חווה תופעה של כעס. אתה מצליח לא להזדהות עם האמוציות שלך. אני מנסה לך את זה בסדר? הצלחת? בין היתם. עכשיו זו חוויה נורא של התבוננות, אנשים יוצאים לעשרה ימים של שתיקה, בהצלחה דרך אגב. כן. אני רוצה עכשיו להגיד על ויפאסנה אינטלקטואלית. שיכול להופיע רעיון ואתה לא שואל אם זה רעיון שלי או לא. לתת לרעיון להיות קיים בלי, without attaching, בלי להתחבר, בלי לשייך אותו או לא לשייך אותו. אני חושב שהיכולת לעשות את זה, זה תנאי לשיקום השיחה ההרוסה על ימין ושמאל. עכשיו אנחנו חייבים לשקם את השיחה הזאת. למה אנחנו חייבים? כי הנושא הזה הוא כל כך חשוב, ואנחנו נוכל להיות, ואנחנו כל כך לא מלכדים בו. והסיכוי היחיד שאנחנו נוכל להיות יצירתיים לגביו, זה לדבר על זה. ואנחנו לא מדבר על זה, אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו נוענים על זה. אז בנושא שאנחנו צריכים הכי הרבה יצירתיות, אנחנו צריכים שיחה עירנית ופתוחה ואמפתית. שיחה אמפתית, זה מי שיש איזה רבע רעיון, אתה נותן לנו ללד את הרעיון בדיוק באמפתיה, נותן הרעיון לצאת, אולי זה רעיון מאמן, אבל לרגע שמי שמשמיע קול שהוא נוגד את האינדוקטרינציה שאתה יודע את החברה, אתם לא נותנים לנו ללד את הרעיון, מה אתם עושים? אז הם תוקפים אותו על עצם זה שהוא מעלה על דעתו ש... whatever. לא תעשו את זה לאיכות הסביבה בדרך כלל. אפשר לבקש משהו? זאת אומרת, הבחור כזה, אולי תעמוד פה שכולם נראה את היופי שלך? אני לא כזה יפה. וגם כן אני מוגבל בתנודה. אני אחזור לאחורי. עכשיו אני רוצה לנסות לנסח, לדבר על המלכוד של ימין ושמאל, אבל לפני כן על השורשים הפילוסופיים, רוצה להשקיע כמה דקות בשורשים הפילוסופיים של הימין הישראלי, אחר כך כמה דקות על השורשים הפילוסופיים של השמאל הישראלי, ואחר כך לנסות לנסח את המלכוד של ימין והשמאל כיום.
השמאל הישראלי, השורשים שלו, הם, אפשר לומר, בעלייה השנייה, בפרויקט אמביציוזי ומדהים שנוצר בימי העלייה השנייה, נוצרה אידאה, שמבין אותה ככה, ניסו ליצור סינתזה משולשת של שלושה רעיונות. איזה? חילוניות, סוציאליזם ולאומיות. הסינתזה המשולשת הזאת של חילוניות זה מחשבה שיהודי החדש הוא אדם לא פסיבי, הוא אקטיבי, ומילא מתנער מההלכה שמסרשת אותך, מקטינה אותך, מגבילה אותך ומרסנת אותך. זה רעיון עמוק וחשוב שיהודי החלש הוא יהודי שמתנער מכל מה שמגביל אותו ומקטין אותו. לכן הוא יצור שניצ'אני, במובן הזה שהוא לא מבטל את עצמו, הוא מבטא את עצמו. וההלכה חוסמת אותך, או כמו שניסה לעשות ברדיצ'בסקי, העבר מגביל אותך. לכן אתה צריך להשתחרר מהכבלים, מהכבלים שכובלים אותך אל העבר שלך. זה הפרויקט החילוני, הפרויקט הלאומי, הלב הפועם שלו זה תחיית השפה העברית. זה מתחיל בעלייה הראשונה, סובר תאוצה בעלייה השנייה, תחיית השפה העברית, הרעיון שאנחנו שימו לב, מורדים בעבר, זה הפרויקט החילוני, ורנסנס של העבר, זה הפרויקט הלאומי, תחיית השפה העברית, חיים באדמה העברית ותחיית השפה העברית, וזה השילוב המעיין של המרד בעבר והרנסנס של אותו עבר, עכשיו יותר רחוק. והסוציאליסטי זה רעיון שאנחנו מתנערים מהעבר שלנו, זה הפרויקט החילוני. מחיים את העבר המיתולוגי הרחוק שלנו, זה הפרויקט הלאומי. והסוציאליסטי זה כזה הרעיון שכל זה הוא לא בשבילנו, אלא בשביל מה? זה תיקון העולם. אנחנו אוונגרדים של מהפכה שהיא גדולה מכולנו יחד. והסינתזה המשולשת הזאת נתנה אנרגיה לכל הדור שיצר את היישוב, לדור שהקים את המדינה ולדור שבא אחריו. שלושת הדורות הללו שהסינתזה המשולשת, הקבוצה ההגמונית לחברה הישראלית, ניזונה מהסינתזה המשולשת הזאת, מחילוניות, סוציאליזם ולאומיות, להרבה מאוד סיבות. הסינתזה הזאת התחילה להתפרק. בערב הנורא נורא קצר הזה, אני לא הולך לדבר על... זה לא חלק מהשואה? לא? הסינתזה המפורש מתחילה בעלייה השנייה, 1904 עד 1914. אבל הסינתזה מתחילה להתפרק בגלל הרבה מאוד סיבות. שהן ישראליות, אבל לא רק ישראליות, בגלל שבכל העולם הסוציאליזם מתחיל לקבל מהלומות אידיאולוגיות, והחילון קיבל הרבה מהלומות אידיאולוגיות, בין השאר מלחמת העולם השנייה ועוד דברים. ושבכל העולם, האטרקטיביות של הרעיונות האלה הולכת ונעלמת גם בארץ. ולאט לאט הסוציאליזם הלאומי החילוני מאבד הרבה מהאנרגיה שלו. מתי זה השיא של אובדן האנרגיה של הסוציאליזם הלאומי החילוני בישראל? של הסינתזה המשולשת הזאת? טוב, בוא נאמר ככה שרגע, 73 זה שבירת הרבה מיתוסים של הציונות החילונית, סוציאליסטית, זה מהלומה לאגו, 77 זה מהלומה מהלומה פוליטית, ועוד כל מיני תהליכים עולמיים שמביאים לארץ את ההפרטה, זה מהלומה סופית, סוציאליזם החילוני, הלאומי, מתחיל להתפרק. עכשיו תראו מה הסוציאליזם, זה רעיון גדול וחשוב, ואני רוצה לדבר על מה רעיונות נותנים לאנשים. רעיון כמו סוציאליזם נותן למקם אנשים בציר זמן. אתה למדת את זה? אני עוסק בזה, אני כתוב על זה ספר. אני למדתי 20 שנה. מצוין. אתה יכול ללמד אותי? עכשיו, סוציאליזם זה רעיון גדול וחשוב, בין השאר, כפי שבוודאי למדת, כי הוא ממקם אנשים בתוך סיפור שהוא גדול מהם. למדתי פעם מיזם סטארט-אפיסט שמעביר הרצאות ליזמים
סטארט-אפיסטים אחרים. אמר להם, אתה תמיד בגול, זה הרצאה מעוררת השראה שהוא מעביר, כזו. אומר, אתה תמיד בגודל של הסיפור שבתוכו אתה חי. אבל מי קובע באיזה סיפור אתה חי? לא אתה, אבל הסביבה שלך. מה שיובל נוח הררי קורא, זה לא, זה המרחב האינטרסובייקטיבי. אז אני אתן דוגמה הבאה. נניח קבוצה של עיתונאים מגיעים לאתר בנייה, נראים שתי פועלים, ושניהם עושים את הפעולה. הם מקימים איזה פטיש על, על איזה סלע, על איזה אבן. שומעים את אחד, מה אתה עושה? סליחה, שלושה אנשים. הראשון, מה אתה עושה? אני דפק בפטיש על אבן. שומעים, מה אתה עושה? אני מסטט אבן. מה ההבדל ביניהם? הוא דופק, הם עושים את אותה פעולה. הוא אומר, אני דופק בפטיש, אני מסטט אבן. שומעים את השלישי, מה אתה עושה? אני בונה בית. שלושתם עושים את אותה פעולה, אבל לא חיים באותו סיפור. הוא עושה פעולה, הוא דופק עם פטיש על אבן. הוא בונה בית. מי חי בסיפור גדול יותר? הוא בונה בית. אני רוצה רגע לחשוב מה הסוציאליזם עשה. אתה עכשיו כאן סובל, מייבש את הביצות, נחרם במלחמות, סובל את כל הבעיות של ישראל, אבל באיזה סיפור אתה חי? אני מרפא את האנושות. אני חי בסיפור שהוא גדול ממני, שנותן לכל מה שאני עושה משמעות. קריסת הסוציאליזם זה קריסת הסיפור שהוא גדול ממני, שאני חי בו, ומה, עם מה נותרתי? מה? עם עצמי. עם עצמי, זאת אומרת, יש לי בעיה עם עצמי, הגבולות הצרים של אני לא יכולים לתת לי משמעות. אני צריך לחרוג מעצמי, כדי שלעצמי הזה יהיה תחושה של משמעות. ברגע שאני לא חי בסיפור שהוא גדול ממני, אז לי, אני באובדן משמעות. עכשיו, הביטוי של זה, זה הציר זמן שבו אני ממוקם. המיתוס הקומוניסטי, שהוא החי מאוד בתודעתם, בתודעה הישראלית, בוורסיות שונות שלו, בגוונים שונים שלו, מקיים אותך על ציר זמן כזה. יש עבר של דיכוי וניצול, יש עתיד של סולידריות, ואיפה אנחנו? ואיפה הסוציאליזם הזה? את צודקת. נקריסה, תודה שברחנו משם. כן, את צודקת. אבל אני כרגע, אני סתם מספר סיפור על מה שהיה. כן. עכשיו, אז אם אתה בתודעה שהעבר הוא של דיכוי והעתיד הוא של סולידריות וגאולה, אנחנו עכשיו בימי הביניים, בימי מעבר, בתנודה מהעבר חשוך לעתיד מואר, וכשאתה בתודעה כזו של זמן, אתה מוכן לסבול הכל. יש משמעות, אתה בסיפור שהוא גדול מהחיים שלך, שיותר משמעות לחיים שלך. קריסת הסוציאליזם, כפי שאת אומרת ובצדק, לא רק הוביל להתמודדות של רעיון, הוביל להתמודדות של תחושת משמעות, והוציא מאנשים מלוקיישן שלהם בזמן. ואז ברגע הנכון, הופיע הרעיון שירש את הסוציאליזם. הרעיון הזה הוא השלום. אידאת השלום שהפנתה את צאצאיהם של הסוציאליסטים בישראל. מיתוס השלום מתחיל צבור תאוצה בסוף שנות ה-70. דרך אגב, מתי תנועת שלום עכשיו נוצרת? במתקפת פתע המצרית השנייה, המצרים הפתיעו אותנו ב-73 במלחמה, וב-77 במה? בשלום. פתאום סדאת נוחת בישראל. יש פה אנשים שזוכרים את הרגע הזה. זה היה הפתעה מוחלטת. זוכרים את הרגע הזה? הלסת נשמתה, נכון? אנשים לא האמינו שהמדינה הערבית הגדולה ביותר מוכנה להשלים איתנו. אולי זה אומר שכל העולם ה... פתאום האופציה של השלום נהייתה אופציה אמיתית וחיה. תראו, בדרך כלל תנועות שלום קמות כנגד מלחמה. בישראל תנועת שלום קמה לא בגלל, לא כדי להפסיק את המלחמה, אלא בגלל שלא להפסיק את ההזדמנות לשלום, כי כשהיו מתיחות בין בגין לסדאט, ובגין חשב שאולי זה לא רעיון טוב, כי סדאט רצה כמובן ויתורים ביהודה ושומרון, אז בגין אמר, אולי נעשה שלום אחר כך, לא עכשיו, ואז קמה תנועה שאמרה, עכשיו. ואז כן, אבל התנועה הזאת סברה את הקריזמה שלה, כי כשהיא קיבלה את המלחמה, שמוציאה את
אנרגיה מתנועות שלום, איזה מלחמה היא קיבלה? ואתה מאמין בשלום? אני מספר סיפור. אני סטורי טל, אני מספר סיפור על רעיון. עכשיו, מה? מלחמת, כן, 82, מלחמת המלחמה, רגע הגדול המיתולוגי של השמאל החדש, שעובר מסוציאליזם לשלום, כאידאה המכוננת והמייסדת שלו, רגע המיתולוגי שלהם זה ההפגנה של... מה? שלום עכשיו. אני מדבר על ההפגנה של 400, אתם שמעתם על ההפגנה? סבא שתילה, כן, הרבה הרבה אנרגיה פוליטית. מה השלום נותן? השלום נותן, מיתוס השלום מספר את הסיפור הבא. בעבר שלנו יש חטא. מה החטא של העבר? הכיבוש. בעתיד יש גאולה. מה הגאולה? שלום. ואיפה אנחנו נמצאים? אנחנו בימי הביניים, בימי מעבר. חלק מיתוס השלום שהוא דטרמיניסטי. זה בערך מונולוג הזה. אנחנו נגיע לשלום. השאלה היא רק מה? השלום עוד יבוא. השאלה היא רק מה? יש רק שאלה אחת. מתי? כמה דם ישפך? אבל השלום יבוא. השלום הוא בלתי נמנע. אני מצטט חלק. אם אנחנו פה וכם שם. כי אני מבין שאת נגד. מאיפה הבאת את הרגשה הזאת שלי? מה? אני רגיש לשפת גוף. זאת אומרת, במובן הזה, השלום נתן ליורשים, נתן לסוציאליזם, לאלו שפעם היו סוציאליסטים, את כל מה שהסוציאליזם לקח מהם, וכשהוא התפורר, נלקח מהם. חיים בתוך סיפור שהוא גדול מהם, וחיים בציר זמן שבו אתה לקראת עתיד מואר יותר. אז נכון, החלפנו סולידריות של עובדים בסולידריות בין עמים. זה מיתוס אחר, זה רעיון אחר, מלא משמעות. אני רוצה לעצור כאן ולהתחיל לספר את הסיפור המדהים של הימין הישראלי. ואני רוצה כאן סתם לספר סיפור של רעיונות. סיפור הימין הישראלי הוא קצת יותר מורכב לסיפור, אבל גורמו מבוסס על מעבר מימין רוויזיוניסטי לימין דתי משיחי. והמעבר הזה הוא פחות חלק מאשר בשמאל, אבל הוא גם מתרחש. הערה אחת על הימין הרוויזיוניסטי, אפשר לדבר עליו הרבה. אני מדבר כמובן על האב המייסד ועל ההוגה דעות הענק, על מי? על זאב ז'בוטינסקי. ותראו, לנו היום, צורה שבה ימין התעצב בישראל היום, קשה להבין ז'בוטינסקי. כי כמה הערות על ז'בוטינסקי. מצד אחד הוא תמיד צדק, לכאורה. היה לו נטייה להיות צודק. למה? הוא כבר בראשית שנות ה-20 קלט שהרעיון הציוני שאנחנו, הרצל כתב, שהערבים המקומיים לא הולכים להתנגד לציונות. עכשיו, אפשר לצחוק על הרצל, איך הוא חשב כך, הוא כזה תמים. הרצל הביא טיעון מאוד מאוד משכנע. טיעון שלו מופיע באלטנוילנד. טיעון שלו מאוד משכנע. כשהציונות תגיע לכאן, מה היא תביא איתה? צמיחה כלכלית, מערב, חופש. מה הפנטזיה של אנשים בעולם השלישי? מה הפנטזיה? עד היום, גם היום. מה? הם רוצים להגר למערב. הם מוכנים לסכן את החיים שלהם בשביל להגר למערב. ציונות מציעה להם עסקה מדהימה. במקום שאנחנו נהגר, אתם תהגרו למערב, המערב יהגר אליכם. ואתם תהנו מכל הכיף של המערב בלי לעזוב את הבית שלכם. אתם לא תסכימו? בטח שתסכימו. היום אתם, כן, הם לא הסכימו, אבל... והרצל טעה, זה נורא חכם להיות חכם אחר כך. אבל באותו רגע, התיאוריות הקולוניאליסטיות הללו, היה להם הרבה היגיון. מי קלט שזה לא יעבוד? שמכיוון שהם נהנים מברכות הציונות, אז הם לא ימרדו בציון, כי זה בעצם למרוד נגד האינטרס של עצמם. זה הגיוני מה שאמרתי. אבל מי חלק על ההיגיון הזה? ז'בוטינסקי, הוא אמר שהערבים הם ציונים כמונו. וכל התיאוריה שהם ייהנו מברכות הציונות, ולכן לא הם ירדו בציונות, מניח
הלכות מאוד נמוכות ביחס לערבים, שאפשר לשחד אותם. אפשר לשחד יחידים, אומר ז'בוטינסקי, אפשר לשחד אומה. והם הולכים למרוד בנו. וז'בוטינסקי הבין. כי הוא לא הכחיש לרגע את האותנטיות של האמביציה הלאומית של הערבים המקומיים, שהציונות מוליכה להתנגשות בין שתי תנועות לאומיות. הוא הבין את זה, הוא לא היה הראשון, אבל הוא הבין את זה עמוק יותר מכולם. הרצל חשב, אנחנו עוזבים את האימות שהיה עם הציוויליזציה הנוצרית למזרח התיכון, ופה לא היה לנו שום אימות. ז'בוטינסקי הבין שאנחנו ממירים קונפליקטים, אחד, קונפליקט עם הציוויליזציה הנוצרית, בקונפליקט חדש עם הציוויליזציה המוסלמית, ובהצלחה. זה להמיר את הקונפליקט, זה כל מה שאתה עושה. הוא גם הבין שהבריטים הולכים להפנות את הגב שלהם לכל התחייבויות שלהם. הוא הבין את זה ראשון והוא הבין את זה לפני כולם. והוא גם הבין שקטסטרופה גדולה הולכת להגיע לאירופה. הוא הרגיש שזה יהיה בגרמניה. שימו לב ששלושת התרחישים הללו הם תרחישים של איש חשדן מדינית שסבור שכאן תהיה מלחמה, אם הבריטים יהיה בגידה ובאירופה יהיה אסון. ושלושת התרחישים של זאב ז'בוטינסקי התממשו. הוא היה דרך אגב, אחד מהדברים הטרגיים של המזרח התיכון, שאנשים הכי חשדניים כאן, הכי פרנואידים כאן, נוטים להיות צודקים. זה עצוב. אבל אותו ז'בוטינסקי, בתפיסה המדינית שלו, היה ליברל. הוא היה ליברל. מה זה אומר שהוא היה ליברל? כשהוא חשב, הוא דיבר על, קודם כל התפיסה המדינית שלו היא תפיסה ליברלית. ז'בוטינסקי כותב שהמדינה הבריאה והנכונה היא לא מדינה שבה האזרחים משרתים את המדינה, אלא מדינה שמשרת את האזרחים. קנדי הפוך. אל תשאל מה אתה יכול לעשות למען המדינה. תשאל מה היית יכולה... לא. אני עושה את זה, כן. למה? כי הוא סבור שמדינה, כן, כל יחיד הוא מלך. צריך לכבד את האישיות האינדיבידואלית של כל אחד ואחד, והמדינה צריכה לעשות הכל כדי להימנע מלהתערב בחיים של אדם, בזכויות אדם, ולמוח את החופש שלו. הוא היה רגיש לזה מאוד. והוא הבין והוא כותב שיהיה כאן מיעוט ערבי, ואנחנו צריכים לתת לו מימוש מלא של כל המאוויים שלו. כי הוא ליברל. עכשיו יש לי שאלה עליכם. אני שמתי לב שאנשים שהם הכי חשדנים פוליטית, מדינית, לגבי הכוונות של הערבים, איראן, אובמה, אירופה, מי שמאוד חשדן כלפי הזרים, בדרך כלל הוא לא מאוד רגיש לזכויות אדם בתוכנו. אלו שנורא מדברים על האיום האיראני ועל הדמוגרפיה באירופה ועל הטרור המוסלמי, ונורא איראנים לאיומים, בדרך כלל הם לא רגישים לזכויות אדם. לא נמצא אותם מפגינים למען להט"בים ונגד מחסומים ובעד זכויות בסיסיות של ערביי ישראל. לא נמצא אותם שם. ולהפך, אלו שמאוד רגישים לזכויות אדם של ערביי ישראל, של להט"בים, של נשים, של מיעוטים שונים, נורא רגישים אליהם. בדרך כלל, מה היחס שלהם לאיומים החיצוניים? זה פרנויות של נתניהו, זה לא רציני, זה עוד פעם מפחידים אותנו. אני שואל, למה אי אפשר להיות גם רגיש לזכויות אדם וגם עירני לסכנות מבחוץ? משום מה בישראל כל מחנה קיבל מונופול על פחד אחר. נקרא לזה ככה, כשאני ריבון חזק ואני צריך לחשוב על זכויות אדם של מיעוטים, אני חושש מהכוח שלי. כשאני חושב על דמוגרפיה, טרור וגרעין, האיומים שלי בחוץ, אני חושש מהכוח של מישהו אחר. אני שואל, האם אפשר לחשוב על ציונות שבו יש לי שתי פחדים, אני פוחד מהכוח של האחר, ובעת ובעונה אחת, ובאותה מידה, אני פוחד גם מהכוח שלי? אם תרצו, טוב, יצא, זה ז'בוטינסקי. זה הימין שהיה וזה הימין שעבד. ימין זה גם יותר מורכב מזה.
ומרובה קולות. דרך אגב, היורש של ז'בוטינסקי, מנחם בגין, עם כל היחסים המורכבים שהיו ביניהם, מהקמת המדינה עד 1966, היה משטר צבאי על ערביי ישראל. ומי התנגד למשטר הצבאי? בגין. מי רצה לאכוף אותו? בן גוריון. שימו לב, הימין, זה שלא סומך על אף אחד, חושב על זכויות האדם. כל התקופה הזאת, מי רצה חוקה? חוקה, לא חוקים שמגבילים את האזרחים. חוקה שמגבילה את השלטון ומגוננת על האזרחים. מי רצה חוקה? בגין. יש לי שאלה, היום בחברה הישראלית, האם אנחנו מוצאים ימין שהוא חשדן כלפי האחר, ובעת ובעונה אחת רגיש כלפי המיעוטים שבתוכך? זה ימין שקרה לו משהו. מה קרה? טוב, אני כאן מרגיש שאני מאבד את תחושת זמן שלי, יחד עם הסוציאליסטים ועם הזה, אני מאבד את חוויית הזמן שלי. אני רוצה רגע, אני אזרז. אני עושה fast forward, בסדר? היינו צריכים להביא את הספר של ז'בוטינסקי לפה, ולהתחיל אותו לדבר. חבל שלא הבאת. אבל לא ידעתי. מה אתה אומר? בשם אני בא בשנה. זה קשור, זה קשור לבינינו. מי הכוח שנהיה, בשנות ה-70, נהיה הכוח הדומיננטי? קבוצה שהלכה ונהייתה הקבוצה ההגמונית של הימין הישראלי? מי? מי? לא, משנות ה-70. מי מתחיל להיות... מי נהיה... מי מתחיל לתת את הטעם האידיאולוגי לימין הישראלי? הם אולי לא רוב הימין, אבל הם נותנים את הטעם האידיאולוגי לכל הימין. גוש אמונים, אני מדבר עכשיו על אידאה חדשה. היא אידאה מאוד מאוד ישנה. אחד המנסחים החזקים שלה, זה הבן של הרב קוק, הרב צבי יהודה. אני רוצה להגיד רגע אחת הערה. עכשיו, הרב צבי יהודה מציע פירוש חדש לציונות, שהוא פירוש ישן. פירוש לרב צבי יהודה לציונות, שהציונות זה יותר מפרויקט פוליטי, אלא מה זה? זה פרויקט מטאפיזי. זה פרויקט מטאפיזי. עכשיו, אין לי זמן, אני עושה את זה. אני מבקש שתכבדו את זה, שאני הולך עכשיו להגיד דברים, הכללה גורפת, כדי לעשות, לתפוס את הרב צבי יהודה. בסדר? הציונות היא תנועה של גאולה. איך אני יודע את זה? עכשיו אני ציונות הדתית המשיחית. כמו שמקודם הייתי סוציאליסט, עכשיו אני ציונות הדתית המשיחית. איך אני יודע שהציונות היא תנועה של גאולה? בגלל שהתנ"ך, יש בו נבואות עתיקות שחוזות את העתיד. במסגרת הנבואות העתיקות הללו, מדובר על שיבת העם לארץ ישראל. ומדובר על פי הפירוש לרב צבי יהודה, התפשטות הריבונות של העם על ארץ ישראל. והחייאת השממה של האדמה המקראית העתיקה. כך כתוב בנבואות, ומה מדינת ישראל עושה? הסיפור הציוני הוא סיפור חדש שמממש חזון מאוד מאוד ישן. לא של מדינת היהודים של הרצל. ועכשיו שאתה רואה את הנבואות מתגשמות לנגד העיניים שלך, ומלחמת ששת הימים זה רגע שנותן אמינות תיאולוגית גדולה לתפיסה, הנה זה קורה, כל הנבואות האלה מתגשמות, אז אם הם מתגשמו עד עכשיו, מה זה אומר? שגם המשך הנבואות יתגשמו מעכשיו. עכשיו יש לי אבל איך להאיץ את המשך התגשמות הנבואות והתממשו תוכנית הגאולה. איך אני יכול להאיץ? זה לוגיקה מאוד בסיסית. כשאני בונה יישוב בארץ ישראל, מה אני עושה במעשה הזה? מכיל את הריבונות, מכיל את האדמה. יעני, מה אני עושה בפעולה הזאת? אני מגשים את הנבואה הזו, נקודה שלא אתם מבינים אותה. לבנות, לתקוע קרוון על הר בשומרון. זוכרים את הדוגמאים האלה עם זה? אז אתה שואל לך מה אתה עושה שם קרוון. אתה שואל את השני מה אתה עושה נקיים מצווה. אתה שואל את השלישי מה אתה עושה אני מממש נבואה. זה לא סתם מימוש מצווה שעל פי פרשנותם זה מצווה. דרך אגב, זה מחלוקת ראשונים בימי הביניים.
אבל על פי פרשנותם זה מצווה. ניסח את זה הרמב"ן, זה מצווה. אבל מה שהפתוס כאן, גם להניח תפילין זה מצווה. ואכן, יש אנשים שאומרים שאם תניחו תפילין, הגאולה תבוא. מי חושב ככה דוגמה? חבדניקים. מה הפעולה של הציונית הדתית, המקבילה של הפעולה של החבדניק, תניח תפילין, זה הביא את הגאולה? תקע קרוון על הר, זה הביא את הגאולה. זה התפילין. זה, למה? יש פה הרבה לוגיקה. כי אם אני מגשים, אני מממש את הנבואה העתיקה, מה אני עושה בפעולה הזאת? אני נותן אנרציה להמשך התממשות הנבואות. זה כמו, עכשיו, בוא נע... טוב, אני רוצה רגע לעצור כאן. ותיארנו את המעבר של הדרמטי והטרמטי של השמאל, מסוציאליזם לשלום, ושל הימין, מרוויזיוניזם ליברלי לגאולה. אני רוצה רגע לדבר על... סיבה לי סיפור סימטרי מדי. כי זה לא שהרוויזיוניסטים נעלמו כשגוש אמונים התחילו, הם עדיין שם. כאן צריך לספר את הסיפור, כדי להבין עכשיו את המשבר של שתי התנועות הללו, של שתי האינטיפאדות. אינטיפאדה הראשונה, ואני אעשה את זה מאוד מאוד בקצרה עכשיו, אינטיפאדה הראשונה פורסת מתי? 87. מה זה אינטיפאדה בערבית? התנערות. תפורה מדהימה. יש כאן עם שמה עושה? מנער מעצמו. עם אחר ששולט עליו באמצעים צבאיים. ששולט על אוכלוסייה אזרחית באמצעים צבאיים. והוא מנער את זה מעצמו. וזו תופעה עממית מאוד. ועד כמה הייתה אלימה? קשה. כן. עד כמה הייתה אלימה? ביחס לאינתיפאדה השנייה נניח? היא הייתה של אבנים, של בקטאב, היא מאוד עממית, מאוד מקומית, מאוד זה. מה האינתיפאדה עשתה לחברה הישראלית? פתאום אנשים מתגייסים למילואים, 40 יום הולכים, ואנשים שהולכים למילואים לא מקבלים מג. מה הם מקבלים? עלה. אנשים קיבלו עלות. כדי לרדוף אחרי ילדים. וכמו שמישהו אמר, להקות בהם. עכשיו, כשאתה מקבל עליו וכשאתה משרת, הרבה אנשים חזרו הביתה ואמרו, אני גייסתי הצבא כדי להגן על העם שלי ולא לשטר עם אחר. האינתיפאדה הראשונה, שאפשר לדבר עליה הרבה, היא טראומטית מאוד בחברה הישראלית, וגם דרך אגב בעולם היהודי ואיכשהו תופס את החברה הישראלית. בגלל שכששחררנו את השטחים האלה, היינו מעטים מול רבים כששחררנו אותם. כששחררנו אותם, היינו דוד. כשאנחנו ממשטרים את אותם השטחים, אנחנו גוליית. מה? בריאת סיווי קבלת. לא... הוא לא מסכים, אז גם אני לא מסכים. אוקיי, אני... האופוזיציה שלי ממוקן, אני... כן, עכשיו, בשליטה. עכשיו, האינתיפאדה הראשונה לא ערערה יותר מדי לימין הדתי המשיחי, אבל מי האינתיפאדה הראשונה פרקה? איזה ימין היא פרקה? את הימין הרוויזיוניסטי. היא פרקה אותו... היא מהלומה לימין הליברלי. היא מהלומה, המחשבה שאני יכול לשלוט על עם ישראל תוך כדי שמירה על זכויות אדם. אמרתי עם ישראל? מעניין, זיגמונד. לשלוט על ארץ ישראל ולשמור על זכויות אדם, הפרויקט הזה נראה לא קשה, אבל אפשרי, אלא פשוט בלתי אפשרי. ועם הזמן, תראו מה קרה עם הזמן לצאצאים של הימין הרוויזיוניסטי, מה קרה להם? כן, הם לאט לאט, כי האינתיפאדה הראשונה הייתה מהלומה לימין הליברלי הישראלי. ואם האינתיפאדה הראשונה היא מהלומה לימין, ולא רק לימין, להרבה ישראלים, כי פתאום גילינו שהתפיסה הרומנטית של ארץ ישראל, זה לא בדיוק שומם שמה. יש שם הרבה מאוד אנשים, יש שם עם אחר. והשלטון על ארץ ישראל פירושו שלטון על עם שהוא לא עם ישראל. האינתיפאדה הראשונה היא מהלומה לרבים בימין הישראלי.
אבל אם האינטיפאדה הראשונה היא מהלומה אידיאולוגית לימין, האינטיפאדה השנייה היא מהלומה בלתי נתפסת לשמאל. למה? כי על פי הנרטיב שמאוד רווח בחברה הישראלית, לא רק בחברה הישראלית, זה הנרטיב של אמן, זה הנרטיב של דניס רס, זה הנרטיב של ביל קלינטון, זה הנרטיב הבא, מה שחשוב באינטיפאדה השנייה ובאופי הפוצע שיש לו לשמאל הישראלי, זה הטיימינג של האינטיפאדה השנייה, העיתוי של האינטיפאדה השנייה. האינטיפאדה השנייה פורסת מתי? חודשיים אחרי הסכמי קמפ דיוויד. והנה ככה רוב הישראלים מבינים את האינטיפאדה השנייה. בהסכמי קמפ דיוויד, אהוד ברק מציע ליאסר ערפאת. הצעה שאף ראש ממשלה ישראלי מעולם לא הציע, נסיגה מהרוב המוחלט של השטחים, כולל פשרה בירושלים, כולל פשרה בהר הבית. מה יאסר ערפאת הגיב להצעה הזאת? ההצעה הזאת הפתיע את דניס רס, הפתיע את קלינטון. האמריקאים התרגשו מההצעה הזאת, הם הופתעו מההצעה הזאת. איך יאסר ערפאת הגיב להצעה הזאת? מה שיש לכם עכשיו באמריקה. יאסר ערפאת, האמת היא, הוא לא בדיוק אמר לא, הוא פשוט לא אמר כלום. ותשובה הגיעה חודשיים אחר כך, כשפרצה האינטיפאדה השנייה, ואנחנו קצת שכחנו אותה, האינטיפאדה השנייה התחילה רע, ואז היא נהייתה עוד יותר רעה. באיזשהו שלב מתאבדים על ישראל, כמה ישראלים נרצחים מהאינתיפאדה השנייה מהמתאבדים שעטים על הערים שלנו ועל הקניונים שלנו והאוטובוסים שלנו, 1,100 ישראלים נרצחים, זה לא יאומן, זה לא יאומן, 1,100 ישראלים נרצחים מהאינתיפאדה השנייה, ורוב הגדול של הישראלים לא יכולים להגיד שהאינתיפאדה פרצה בגלל הכיבוש, כי היא פרצה רגע אחרי שהצענו לסיים את הכיבוש. בגלל ההסכם אני יודע, השלום. מה שתיארתי כאן, מה שתיארתי הסכם כאן... הסכם השלום זה לא יעזור. רגע. מה שתיארתי כאן זה הצורה שבה, אני אדבר עכשיו על התודעה, רוב הישראלים פירשו את זה, ורוב והממשל באמריקה, יש באמריקה רוברט מאלי כאלה שמפרשים אחרת, יש בישראל כאלה שמפרשים אחרת, נכון. אבל אני כרגע לא מדבר על עובדות, אלא על התודעות. בתודעה ישראל, האינטיפאדה השנייה, היא מהלומה לשמאל הישראלי. ועכשיו אני רוצה לחשוב, מהלומה מאוד גדולה, מאוד מאוד קשה, יש אומרים, השמאל עוד לא ישתקם מהאינטיפאדה השנייה. עכשיו אני רוצה לשאול, איך נראית החברה הישראלית בוגרת שתי האינטיפאדות? איך נראים הרבה מאוד ישראלים בוגרי שתי האינטיפאדות? 70% מהישראלים בוגרי שתי האינטיפאדות. נראים בערך כך. מהאינטיפאדה הראשונה למדנו שאנחנו לא יכולים לשלוט על עם אחר. מהאינטיפאדה השנייה מה למדנו? שאנחנו לא יכולים לסמוך על אותו עם אחר. עוד לא מספיק נותנים לכם. כן, עכשיו, עכשיו. תגיד לי. עכשיו. בואו, עכשיו. אני רוצה לזכור את המלכוד שהרבה מהישראלים נמצאים בו. זה המלכוד הבא. אנחנו לא יכולים להישאר בשליטה ביהודה ושומרון. אנחנו לא יכולים. אנחנו לא יכולים בגלל הרבה מאוד סיבות. אם נישאר בשליטה ביהודה ושומרון, אתה רוצה לצאת במחאה? אולי אני נראה. כן. אם נישאר בשליטה ביהודה ושומרון, ישראל עוברת 3 תהליכים קשים. דמוגרפית, הרוב שלנו מאוים, דמוגרפית, אנחנו מבודדים בעולם, ומוסרית, אנחנו מתפוררים מבפנים. המסקנה היא, אנחנו לא יכולים להישאר ביהודה ושומרון. יש רק בעיה אחת. אם נצא מיהודה ושומרון, אז יקרה התהליך הבא. כל המזרח התיכון שאתם רואים מספרכם, טרור, פליטים, כאוס, כל הכאוס הזה, לאן הוא ייכנס? אל תוך יהודה ושומרון, ואיפה הוא יתמקם? כן, הוא יכול להישפך אל תוך ירושלים, תוך... זאת אומרת, מה המסקנה? אסור לנו לצאת מיהודה ושומרון. והמסקנה שלי מכאן היא מאוד מאוד פשוטה. אני חושב ש... רגע, אני עכשיו... את צודקת. את צודקת. עכשיו, המסקנה שלי מכאן היא פשוטה. כשיש את השר את החולה, כואב. יפה מאוד. הבעיה שלי כאן היא פשוטה. שאנחנו חייבים לצאת מהשטחים. אבל הבעיה היא שאסור לנו לצאת מהשטחים. זה הפתרון שלי. בסדר, אז תעשו את זה. כולם יוצאים לשם. עכשיו, לא, עכשיו תוציא, זה המלכוד. המלכוד הוא שמדינת ישראל, בתנאים של הנוכחים, עכשיו, מה שאני מתאר עכשיו,
זה לא התודעה של כל הישראלים, אבל של הזרם המרכזי של הישראלים. הבעיה היא שמדינת ישראל, אנחנו לא יכולים להישאר בשטחים מסיבות טבוגרפיות, דיפלומטיות ומוסריות, וההישארות בשטחים מאיימת על המשך הקיום שלנו. הבעיה היא שנסיגה מאותם השטחים הופכת את המדינה שלנו למדינה שאיננה ברת הגנה, וזה פעולה שמה עושה? מאיימת על המשך הקיום שלנו. עכשיו תראו, יש כאלה שמפחדים רק עם אחד מהדברים שאמרתי עכשיו. התקשורת חלקה. יש כאלה שיש להם רק פחד אחד. זה נראה ככה. יש מי שאומר, נשאר בשטחים ויהיה בסדר. אם נצא מהשטחים, זה אסון. אבל אם נשאר בשטחים, יהיה בסדר. כי יש להם רק פחד אחד. דרך אגב, למה אם נשאר בשטחים יהיה בסדר? אם נחזור בדרך כלל, זה לא הרוויזיוניסטים, זה תמידיו של הרב צבי יהודה. למה אם נשאר בשטחים יהיה בסדר? כי תחשבו, אם האל רוצה שאני אחיה כאן, ואני מממש את רצון האל, ומגשים את נבואותיו, ושותף לדרמה המשיחית, ברור שיהיה בסדר. מי מבטיח לי שיהיה בסדר? קדוש ברוך, יהיה בסדר, תהיה קצת תאמין, קצת אמונה, יהיה בסדר. עכשיו, יש כאלה שאומרים, אני אסוג מכל השטחים האלה. ונכון, דאש, בוקו חרם, חמאס, אבל יהיה בסדר. למה יהיה בסדר? כי הקהילה הבינלאומית תהיה, יהיה נוכחות בינלאומית בבקעה. כן, כמו, כן, בסדר, רגע, בוא נשתכנע מזה רגע אחד. והקהילה הבינלאומית תערוב, כמו שהיא ערבה לאוקראינה, סליחה על ההערה הצינית, והקהילה הבינלאומית תערוב, ותהיה, ויהיה הסדר מדיני, ויהיה ערבויות, ויהיה, וכן, ואני, כן, אני, ואז יהיה בסדר. עכשיו יש רק שאלה אחת. אז יש מי שבוטח בקהילה הבינלאומית, ולכן יש לו רק את הפחד מלשבת בשטחים. יש מי שפותח בהבטחה האלוהית, ולכן יש לו רק פחד מלצאת מהשטחים. אבל אני רוצה רגע להגיד מה לדעתי, מה זה לדעתי הלקח הציוני מההיסטוריה. יהודים למדו לאורך ההיסטוריה, הציונות במידה רבה זה לא תנועה אידיאליסטית כמו שהיא תנועה פרגמטיסטית, פשוט למדנו משהו. ציונות התנועה שנוצרה כי יהודים החליטו לתת לעובדות לבלבל אותם. ולמדנו משהו ב-1900 שנות גלות, הדבר הבא. אני לא סומך על מישהו שהוא לא יהודי עם הביטחון שלי, אבל באותה מידה האדמו"רים בחסידות שאמרו תישארו כאן בעיירה ויהיה בסדר כי הקדוש ברוך הוא שומר עלינו כי הצדיק נמצא כאן. בוא נאמר ככה, אם למדנו משהו בגלות וחבל שאתה מצלם, אתה מוכן לחבות רגע משהו? ועכשיו, אם למדנו משהו בגלות, שאנחנו לא יכולים לסמוך על כל מי שהוא לא אני, וזה כולל את אלוהים וזה כולל את הגויים. אנחנו בגלות עוד, זה הבעיה. הנה חינמי. עכשיו, אנחנו לא יכולים לסמוך, אם למדנו משהו, אם הציונות זה לקח, שאני לא בוטח עם הביטחון שלי, לא בנס ולא באלוהים, אבל גם לא בערבויות של הגויים. זאת אומרת, אם אני מפיק את הלקח הכפול של הציונות, אני נמצא במלכוד. אני לא יכול להישען להבטחה האלוהית ולהיות עיוור לדיפלומטיה ולדמוגרפיה ולבעיות המוסריות העמוקות שיוצר השלטון בשטחים. והמסקנה היא שאני חייב לצאת מהם. אבל אם לא סומך על הקהילה הבינלאומית מאותה הסיבה עצמה, אני לא יכול לצאת מהם ולהאמין שהגבולות שלי יהיו לא ברי ההגנה, אבל יהיה בסדר כי העולם מבטיח שיהיה בסדר. עכשיו, כאן נמצא עם מה שתיארתי כאן, קריסה פרדיגמטית של הימין האידיאולוגי, של השמאל האידיאולוגי, לא של כולם. יש כאלה שעדיין מאמינים במיתוס השלום, ויש כאלה שעדיין מאמינים במיתוס שלמות הארץ. אבל שתי האינטיפאדות הללו מוטטו את האטרקטיביות של שתי האידיאולוגיות הללו, והוא הזרם המרכזי של החברה הישראלית. אז איך הזרם המרכזי של החברה הישראלית הגיב להתמודדות של שתי האידיאולוגיות? איך הוא הגיב? זה לא שטחים. אני אגיד לכם, זה נכון. איך הוא הגיב? אני אגיד לכם איך הוא הגיב. העם דורש צדק חברתי. כשהסוגיה הזאת נראתה כל כך בלתי פתירה,
כל כך ממולכדת. זה מלכוד. מה את אומרת? החלפנו את הנושא של השיחה. עכשיו, זה אירוני מאוד. דרך אגב, אני בעד גם הנושאים האלה. אבל אני רוצה יושר אינטלקטואלי להסתכל, ואירוני מאוד. אני רוצה לשים לב לאירוניה שיש כאן. האירוניה היא שמשך 167, עד עמוק אל תוך שנות כאילו העשור הראשון שנות ה-2000. כשהיית פוגש ישראלי, והיית שואל, תגיד לי, מתי סוף סוף נסדיר את הבעיות שיש בין דת למדינה? מתי סוף סוף יהיה חוקה? מתי נטפל בשעות של כלכלה וחברה? התשובה תמיד הייתה בכל יותר, זה נושא מאוד חשוב. צריך לטפל בו. נטפל בו, אתה יודע מתי? אחרי שנפתור את הסכסוך. וכתוצאה, סכסוך הישראלי-ערבי החזיק את כל שאר הבעיות כבני ערובה. זה לא האירוניה היא וערבי, זה יהודי וערבי. בסדר, אני מקבל את התיקון שלך. האירוניה היא שעכשיו ישראלים, הרבה מהם, התחילו לעסוק בבעיות אחרות. לא הסכסוך. אבל אירונית לא בגלל שפתרנו את הסכסוך, אלא למה? כי הפנמנו שאולי, אולי, אין פתרון לסכסוך. אני רוצה לומר משהו. מה שעשיתי עכשיו זה הקדמה לשיחה. מי שלא חושב שאנחנו ממולכדים, ממולכדים, במלכוד, אני לא יכול להישאר שם ואני לא יכול לצא משם. מי שלא חושב שאנחנו ממולכדים, מי שהוא לא בוגר הלקחים של שתי האינתיפאדות, ומי שלעניות דעתי לא בוגר ששתי הלקחים של הציונות, לא רק של אחת מהם, מיתוס שלמות הארץ מגונן עליך מפני הדמוגרפיה, דיפלומטיה, מיתוס השלום בארץ מגונן לך מפני העניינים, הבעיות הגיאוגרפיות, הביטחוניות, בסדר. אבל מי שהפנים את המשבר האידיאולוגי האמיתי, הפוליטי של החברה הישראלית, אנחנו צריכים, אני חושב, לחשוב על הסכסוך אחרת. במקום לחשוב איך לפתור את הסכסוך, בוא נשאל שאלה אחרת. בוא נשאל איך יוצאים מהמלכוד. אתם יודעים שזו שאלה אחרת? לא איך פותרים את הסכסוך. אלא יש מלכוד ואיך יוצאים מהמלכוד. יכול להיות שגם אז יהיה סכסוך, אבל אנחנו לא נהיה ממולכדים. משל למה הדבר דומה? כרגע הסכסוך מאיים על קיומנו, מה המלכוד? שכל דבר שיעשה כדי לפתור אותו, מה? הדבר הזה יאיים על קיומי. זה המלכוד. שיש לי בעיה קיומית, והדרך היחידה שלי לפתור אותה, זה להמיר אותה בבעיה קיומית אחרת. זה המלכוד. זה המלכוד 22 של הפוליטיקה הישראלית. בואו לא נשאל איך פותרים את הבעיה, אלא איך יוצאים מהמלכוד. בלי יהיה בסדר. לא מתוך ביטחון בהבטחה האלוהית ולא בהבטחה של הקהילה הבינלאומית. בואו נהיה ציונים. דרך אגב, גם תיאולוגית אני חושב שזה נכון מבחינה דתית להישען על עצמך. אבל זו שאלה אחרת. הרמב"ן אמר, מי שסומך על הנס, השגחה חושבת שלא מגיע לו נס. מה? עכשיו, מה זה אומר? מחשבה אחרת. לא לפתור את הסכסוך, אלא לצאת מהמלכוד. כרגע הבעיה הסכסוך הישראלי ערבי, היהודי מוסלמי. כרגע הסכסוך מאיים על העתיד שלי. מאיים על הקיום שלי. פעולה שאני רוצה לעשות כדי לפתור אותו, ממירה איום אחד באיום אחר. אולי צריך לחשוב אחרת. אולי מטאפורה נורא נורא בעייתית, אני אשתמש בה בכל זאת. ואני רוצה רגע לסדר קריטריונים לשיחה חדשה. נראית ככה. בתאפורה, יש אנשים שהם חולים, יש להם מחלה. והם מגלים שזאת מחלה קטלנית. ויש להם פנטזיה, לא להיות חולים יותר. לפעמים, מה שאותו חולה מגלה, תראה, אין לי איך להבריא אותך. אין לי איך לגרום לכך שאתה יחלה. אבל אולי, יש משהו שאפשר לעשות, שיהפוך את המחלה הקטלנית למחלה כרונית. ממחלה שתהרוג אותך למחלה שתוכל לחיות איתה. אולי אנחנו צריכים לחשוב על פוליטיקה יותר צנועה. לא פוליטיקה של פתרונות,
אלא פוליטיקה, לא פוליטיקה שמעלימה את הבעיה, אלא פוליטיקה שהופכת מבעיה שהולכת למנוע ממני חיים, לבעיה שאני יכול לחיות איתה. כרגע בישראל אין מרכז פוליטי ישראלי. הימין ממשיך את מנטרת שלמות הארץ, השמאל ממשיך את מנטרת הנסיגה המלאה, והמרכז לא מציע פעולה, מחשבת מרכז שהוא בין הכתבים, אלא פשוט שינה את השיחה. כל עוד שאנחנו צריכים, אנחנו צריכים תעוזה פילוסופית, ובסוף גם תעוזה פוליטית, כדי לחשוב מחשבה פוליטית אחרת. לא איך פותרים את הבעיה, אלא איך יוצאים מהמלכוד, לא איך מרפאים את המצב, אלא איך הופכים את המחלה לכרונית, לכזו שתמיד תטריד אותנו, אבל תפסיק לאיים עלינו. ואני רוצה להציע, אבל מה, נוכל להיכנס לשיחה הזאת, ולהציע מחשבות ויצירתיים בתנאי אחד. בתנאי אחד. שנהיה מוכנים להיות בית הלל. לא להיקשר מדי לדעות שלנו. להיות מוכנים, יצירתי או נוצרת, כשאנשים מוכנים לעזוב את הדעות שלהם, להחליט בדעות, כי הנושא כאן הוא כל כך קריטי, אנחנו לא יכולים לאפשר לעצמנו לא להיות יצירתיים בנושא כל כך קריטי, ואם אלה אנחנו לא יכולים לאפשר לנו לא לשוחח בנושא כל כך קריטי. ותנאי לשיחה זה שקצת ניקח את הדעות שלנו פחות ברצינות.